נשוב לשידור הסרט מיד לאחר מהדורת החדשות. טוב לכם, חדשות עכשיו, אנחנו עם עדכון החדשות. טקס החתימה על הסכם הביניים בין ישראל לפלסטינים ייחתם בוושינגטון בסוף החודש בחסות הנשיא קלינטון. כך הודיע הלילה מזכיר המדינה כריסטופר בשיחת טלפון עם שר החוץ שמעון פרס. ראש הממשלה יצחק רבין אמר הערב כי ערפאת קיבל את הדרישה הישראלית לאחריות כוללת של ישראל בצירי התנועה בשטחים ובאזורים הכפריים. לעומתו, טוען הלילה יועצו של ערפאת, אחמד טיבי, כי אין הסכמה על שליטה ביטחונית של ישראל. הדיון על כך יימשך עד להסכם שיחתם ככל הנראה בראשי תיבות ב-25 ביולי. בתום יותר משלוש שעות של דיונים בעזה, יצאו פרס וערפאת מפגישתם. הם הודיעו כי הושגה הסכמה ברוב הנושאים שבהסדר הביניים, אבל הוחלט להקים ועדה מיוחדת שתדון בסידורים המיוחדים באזורים הכפריים ובצירי התנועה. Actually, what we have agreed that in the major Arab cities and in most of the Arab villages, there won't be Israeli installations, neither police nor military. Then the roads, which are jointly being used, will have special arrangements that we again have agreed in principle, but we have to write it down. מה שפרס לא גילה הוא שישראל הסכימה לסיורים משותפים מעת לעת בצירי התנועה בגדה, אבל תחת פיקוח ישראלי. ערפאת הבטיח לתקן את האמנה הפלסטינית עד חודשיים לאחר הבחירות, אם לא תתוקן האמנה, הוא מסכים שתיעצר הערכות מחדש. עוד הוסכם כי השלמת תהליך יציאת צה"ל ממרכזי האוכלוסייה לא תהיה לפני יוני 1997. כמו כן, יחל מיד דיון על הבחירות גם בחברון. זה חידוש, וראש הממשלה הסביר הערב כי לא ייתכן שבגלל 415 יהודים תימנע זכות ההצבעה מ-120,000 תושבים ערבים. כך רבין, בימין כבר דורשים הלילה מראש הממשלה להציג בכנסת את כל ההסכמות. עניינים נוספים, עדיין בשטחים תושבי קריית ארבע מאיימים לשבש בחברון הסמוכה את בנייתו מחדש של הבית בו נורה ונהרג איש החמאס תאיר קפישה. שיקום הריסות הבית החלו אתמול. מלבד בני משפחת קפישה גויסו למלאכה גם מתנדבים מתושבי חברון. על הקרקע מתוכננים להיבנות שני בתים במימון הרשות הפלסטינית ועיריית חברון. מקורות צבאיים עשו בתגובה כי מאחר והבית נהרס רק מסיבות מבצעיות, אין לצה"ל עניין במה שקורה שם לאחר הפעולה. בקריית ארבע עצמה נערכו היום הבחירות למועצה, ומספירה לא סופית של הקולות עולה כי ראש המועצה הנוכחי צביקה צובר ימשיך בקדנציה נוספת. קצובר התמודד ברשימה המזוהה עם הליכוד. אנשי כך שנפסלו על ידי בית המשפט מלהשתתף בבחירות חילקו היום פתקים הנושאים את שמו של מבצע הטבח במערת המכפלה, ברוך גולדשטיין. הם הציעו לשלשל את הפתק הזה במחאה על פסילת תנועתם, והלילה מתברר כי נמצאו עשרות פתקים כאלה בקלפיות. בחירות במקום אחר, בריטניה, ג'ון מייג'ו ימשיך להנהיג את המפלגה השמרנית שם לקראת הבחירות הכלליות בשנה הבאה. שוב, בניגוד לכל התחזיות והסקרים, הוא ניצח בבחירות הפנימיות במפלגה את יריבו ג'ון רדווד, איש הימין, בהפרש ניכר, 218 קולות מול 89 קולות. I have just one final thing to say to you. This matter is now concluded. I shall now return to Downing Street and begin this evening to reconstruct the government for announcements that you may expect tomorrow. Thank you very much. אגב, בקרב המפלגה היריבה, הלייבור קיבלו את התוצאות בשביעות רצון, לפי הערכתם, כמו גם הערכה של כל הסקרים, לשמרנים בראשות מייג'ו צפויה תבוסה בבחירות. בינתיים. שר התחבורה הורה למנהל התעופה האזרחי הישראלי לתקן לאלתר את כל הליקויים שהתגלו בביקורת שקיימה בארץ רשות התעופה האמריקנית. בעקבות הביקורת הזו, מאיימים עכשיו בארצות הברית להפסיק את כל הטיסות מישראל, אלא אם כן יתוקנו הליקויים עד ספטמבר. כתבנו אורי גנוסר מדגיש כי טיסות הקיץ של אל על יימשכו בינתיים כרגיל. בארצות הברית עצמה חגגו היום את יום העצמאות, ושם עושה רושם, עומדות חגיגות השנה ה-219 יותר מאי פעם בסימן הפוליטיקלי קורקט. מעבר למסורת האנגלוסקסית של המתיישבים הראשונים, ניתן היום ביטוי מכובד לכל אוכלוסיות המיעוטים שבארצות הברית, ולא רק לאינדיאנים, גם לסינים,
לפורטוריקנים וכמובן לשחורים. אנחנו מסיימים עם מזג האוויר אצלנו, מונה לחקית עד בעיר. בימים הקרובים תורגש עלייה הדרגתית בטמפרטורות. עד כאן החדשות, לילה טוב וקריר לכולנו.